פרקטית, הזכרת את האלוף בריק. אני מדבר הרבה על מה שיקרה בעורף גם בזמן המלחמה, שהצבא לא יוכל להיות ביישובים, נגיד יישובים מעורבים כמו לוד, או יישובים ביהודה ושומרון. אני במקרה כרגע גר ביישוב בשומרון, ויש נשקים אישיים, אבל הכמות לדוגמה של נשקים ארוכים, אני לא אגיד כמה, אבל זה מאוד נמוך, והמוכנות למקרים של תנזים, של כל מיני פעילות טרור שיחדרו ליישובים, אני חושב שיש ממש בעיה. ואני דיברתי עם הקב"ט, הוא אומר לי, אנחנו מקבלים הוראות מהצבא, אתה יכול לדבר עם המח"ט. קודם כל, זה שאלה והערה מאוד נכונים. אם יש לכם 5 דקות זמן, אם אני יכול לדבר על זה, מדברים שעשיתי מחקר עבור הביטחוניסטים בנושא הזה. השאלה שלי בעצם מבחינה פרקטית, מי שיכול לתת עצה משהו, מה עושים? כי אם אנחנו לא יכולים להסתמך על צבא, אנחנו צריכים איזשהו כלים להגן על עצמנו בצורה רצינית. אוקיי, תראה, לפני שנה במסגרת עיתון מעריב עשיתי סיור בגליל בגזרה המערבית של חטיבה 300, ולראות מה קורה מבחינת ההגנה היישובית. אז מה שקרה באוסלו בתקופה של אהוד ברק כרמטכ"ל, הוא פירק את כל מה שהיה בתקופת מלחמת השחרור, את ההגנה המרחבית. ההגנה המרחבית היו כיתות ומחלקות שהיו עוברות ביישובים עם נשק תקני צה"לי, עם חימוש, נשק נפיץ וכל הדברים האלה. הוא את כל זה, אהוד ברק פירק לגמרי. מה? אהוד ברק. הייתה החלטה שלו, החלטה שקיבלה אישור של הממשלה, זה הממשלה, הוא מאשר לצבא את הדברים האלה. בכל אופן, מה שכרגע יש היום ביישובים זה מה שקוראים צח"י, צוות חירום יישובי, יש להם M16. שאלתי אותם באחד היום שם בקיבוץ מלכיה, תגידו מה, קיבלתם איזה נשק נפיץ או משהו, מה פתאום יש לנו M16 עם 2 מחסניות לכל אחד. אמרתם, מה קורה אם הרדואן תוקף אתכם בתוך היישוב? אז הוא אומר, אנחנו הולכים לאחד המבנים כאן, מתבצרים שם ונלחמים. הדבר הזה הוא בלתי מתקבל על הדעת, כי מה שקורה, דבר של, רצינו לדבר על זה, אבל היום פה לא יכול להיכנס לכל הנושאים של מה שקורה בעורף הישראלי. יש סוגיה קשה מאוד של פינוי, כי הלוא הצבא, גם היה רעיון עם גורודין, שנכנס לתפקיד שלו לפני כשנה בפיקוד צפון, אז שאל אותו אחד העיתונאים, גורדין. אז הוא אמר לעיתונאים, אז יכול חשבונה יישוב אחד, אנחנו נחזור לשחרר אותו. אבל זה דבר שקשה לי לשמוע את הדברים האלה, גם משום שהתחנכנו שאנחנו, שטח אדמה ישראלי אסור לוותר עליו, נלחמים עליו עד הסוף. במלחמת השחרור פינו אוכלוסייה, אבל נשארו הלוחמים להילחם על הבית. ונוצרה עוד בעיה גדולה שראינו אותה במלחמת לבנון השנייה, ואחר כך גם באירועי עזה וכולי, שפינוי אוכלוסין הוא אחד הבעיות הקשות והקריטיות והבעייתיות, משום שהיציאה של תושבים מהמכוניות שלהם ברגע שמתחילה בהתקפה, והצבא בכלל זה התקפה יוזמת של האויב, אז הצבא מתחיל לשלוח את המובילים שלו, כל העסק פקוק. אז לכן המסקנה שלי הייתה, וגם דיברתי בקטע הזה, היה דיון בביטחוניסטים עם 2 אנשים שלא הופיעו דרך אגב היום פה, שצריך להגיע למצב שהכוחות שלנו יישארו בשטח, את האוכלוסייה, עד כמה שאפשר להשאיר אותה, אם לא, להכניס אותה למקלטים ומשם להילחם. ולראות את קבוצת היישובים האלה כקבוצה שמחפה אחת על השנייה. זאת אומרת, לחזור למה שהיה במלחמת השחרור, וזה התפתח בצורה, הייתי אומר, טבעית, משום שלא היה משהו אחר. היישובים אבל אתה רואה שמה שקורה עכשיו ביהודה ושומרון, שבאים מישהו בא להגן על החברים שלו מפני לינץ', אז השב"כ הפך אותו לארגון טרור. כן, זאת בעיה, משום ואוספים מהם את הנשקים. זה התפתח היסטורית, משום שלצערנו המינהל האזרחי
שאמור לטפל בעניינים האלה, הוא גורם פרוגרסיבי, זה לא יעזור. או שהוא אוכל שוחד מהפלסטינים. אני לא מרחיק לכת, אבל זה לא משנה. כבר בראשית הממשלה הזאת, ההרס הזה שנעשה על ידי הדחפורים של כרם שלם, הכרם הזה בסביבות דצמבר 22 עקרו אותו, שאלו אותה, היה שם עם חברת הכנסת סון הר מלך, זה לא מודעים לאירוע הזה, היה פשוט עקרו פרדה של 1,000 עצי פרי, כי הייתה החלטה מהתקופה של הממשלה הקודמת, ובאו אנשי משמר הגבול שהם פשוט עקרו את הכל, זה היה דבר מזעזע. ואתה מדבר על זה שאתה בא מתפיסת עולם שלא מוותרים על שום פיסת אדמה, גם אם יש איום לאוכלוסייה שם. ואנחנו, הדור הזה כבר ששלח את הצבא גם באוסלו וגם בהתנתקות, שלח את הצבא להילחם בתושבים היהודים המתיישבים ולפנות אותם מהמקום, להילחם בהם, לפנות אותם כדי לתת את הקרקע לאויב. אז אתה יודע מה, מרגע, אפי איתם צודק, כאילו, מרגע שאתה מתחיל את התהליך הזה, שאתה כבר לא כל כך מבין למה צריך להאחז בצומוד בכל פיסת קרקע, גם אם זה מאיים על האוכלוסייה שגרה שם, אם אתה לא מבין את זה, אתה תגיע בסופו של דבר לשלוח את הצבא שלך, לגרש את היהודים כדי לתת את הקרקע לאויב, וזה כבר גם עברנו, והשלב הבא זה אובדן מוחלט של צדקת הדרך, דמורליזציה מוחלטת וחוסר עבודה מוחלט, כולל שבבית הספר כאילו אסור ללמד יהודים, אסור ללמד פה את היהודים הישראלים שיש להם בכלל זכות על הארץ הזאת. אנחנו את הפרויקט הציוני והמדינה היהודית גמרנו, רק ייקח זמן עד שיגיע המסר. הסאבטקסט של מה שאת אומרת יש לו משמעויות אסטרטגיות, משום שאנחנו היום נאחזים בשטחי C, שטח C שזה שטח ישראלי ריבוני שיהיה בעתיד. מה שקורה שם שהממשלה הקודמת, כן, אני גנץ וכולי, הם פשוט הפקירו את השטח הזה, ואני גר באזור, אני רואה אותו. הם פשוט בונים בצורה פראית, ממלאים את השטח. זה נכון, אבל זה לא התחיל עם הממשלה הקודמת. דניאלה וייס לקחה אותי לסיור הרבה לפני שהממשלה המנובלת... אז אני מסכים איתה, כל ממשלות ישראל, כולל ממשלת נתניהו. אבל תבין, זה הרבה יותר גרוע, כאילו נכון שאיבדנו ריבונות בשטחי C ובנגב ובגליל, אבל אין לנו ריבונות גם בדרום תל אביב. נכון. תראי, אתמול ראיתי סרט. ירשת הכהן הפנה את תשומת ליבי לנוהל של היועץ המשפטי בזמנו, ב-2001, מני מזוז, שהוציא הוראת יועמ"ש, אני זוכר את המספר שלו נכון, 1.8 אלפים, שאומרת שכל יישוב שנבנה בישראל, בנגב, גליל וכו', מחייב החלטת ממשלה. פשוט, החלטת ממשלה נכנסים... לא ניתנת, כי אין מה לעשות. צריך להבין דבר אחד. יש לנו פה את השלטון של המנדט הבריטי, הגרוע ביותר, גם דיקטטורה, וזה הבג"ץ, על כל המוסדות שהוא הצליח להשתלט עליהם באופן לא חוקי. ואנחנו נמצאים תחת שלטון אנטישמי ששונא אותנו. דיקטטורה. אוקיי, בואו, אני רוצה לדבר יותר בקטע, הייתי אומר, העובדתי, ענייני, זאת עובדה. וחשוב, בסופו של דבר, מה שגרם לנו, אדם אחד, זה הגענו איתנו היום לסף של מלחמת אחים. זה הדבר הנורא שהאיש הזה עשה לנו. זה לא בטוח שזה לסף, אבל מעבר לזה, אם אנחנו ראינו את האירוע שקרה בסוף שבוע שעבר. דומה. עם בורקה, מה שקרה בבורקה. כן, עם יחי לינדור. אחרי שראו שהערבים משתלטים על שטחי C, אז התחיל תהליך שאני חושב שזו הממשלה הזאת מסייעת לו ובצדק, להביא, במקום, יש בעיה לשים שם בתים ויישובים, ושולחים לשם רועי צאן. ורועי הצאן הם תופסים על חלקות אדמה שאחרת תופסים אותם הערבים, שמים עליהם את העצי זית שלהם וכו'. אז מה? פרויקט שקק"ל התחיל בראשות דובדבני לפני... אוקיי, דייקת אותי, מצוין. זה דבר שהיום נתקל
בחוסר הבנה של הגוש השני זה לא חוסר הבנה. לא חוסר הבנה, זה מלחמה אסטרטגית נגד ההתיישבות ונגד המתיישבים ונגד שומרי הקרקעות, ומי שמעורב בזה המחלקה האנטי-יהודית בשב"כ וימ"ר ש"י והמינהל האזרחי. כל מה שאתה תגיד זה קומץ. בוא נשאיר לנו רבע שעה, אתה תגיד